שלום לכם. בסרטון הבא אני הולכת לענות על ההתלבטות או שאלה אם אחרי שאני אפסיק לקחת כדורי ציפרלקס, האם אני אמשיך להרגיש טוב כמו שאני מרגיש או מרגישה עכשיו, או שיחזרו חזרה כל החרדות והדיכאון שהיה לי לפני. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אז יש אנשים שבחרו לקחת כדורים פסיכיאטריים, בדרך כלל זה כדורי ציפרלקס, וזה עזר להם וגרם להם להרגיש הרבה יותר טוב ולהתייצב נפשית, והם אומרים, טוב, עכשיו אני מרגישה טוב, אני רוצה להפסיק עם הכדורים. אני לא רוצה להיות תלויה בכדורים כל החיים שלי, אני לא רוצה שהכדורים הפסיכיאטריים ינהלו אותי. איך אני מפסיקה? אז קודם כל, כדי להפסיק, תתייעצו עם פסיכיאטר. לא עם רופא משפחה, אלא עדיף פסיכיאטר. יצא לי לשמוע כבר על אנשים שהתייעצו עם הרופא משפחה, ושהוא נתן להם הדרכה שלא הייתה נכונה, והם חוו תופעות לוואי מאוד קשות. הפסיכיאטר ידע לדייק אתכם יותר. כדי להפסיק כדורים פסיכיאטריים צריך לעשות את זה בהדרגה, ובדרך כלל רופא הוא לא מבין עד כמה הדרגתי צריך לעשות את זה. אז אני ממליצה כן ללכת לפסיכיאטר, לחכות אפילו אם צריך בשביל התור שלכם עם הפסיכיאטר, ולקבל מהפסיכיאטר את ההדרכה הנכונה איך להפסיק עם הכדורים. יכול להיות שהפסיכיאטר לא ימליץ, וזה בסדר. עדיין אפשר לדבר איתו. זה לא שהוא אומר לכם לא ותורק לכם את הדלת בפרצוף. אוקיי? אז דבר הבא, מה קורה? נגיד ואתם מפסיקים עם כדורים פסיכיאטריים, האם החרדות והדיכאון יחזרו? אז אם לא עשיתם טיפול במהלך התקופה הזאת שלקחתם את הכדורים, ואני מתכוונת לטיפולי שיחה, לטיפולים בחרדות ובדיכאון, אם לא עשיתם איזשהו טיפול, סביר להניח שכנראה החרדות והדיכאון יחזרו. אם עשיתם טיפול, אז אני ממליצה לכם להמשיך את המפגשים עם המטפל בזמן הגמילה. כי בזמן הגמילה יש תופעות לוואי לא קלות של חרדות, של דיכאון, של נפילות. זאת אומרת, התסמיני גמילה יכולים להיות מאוד קשים, וצריך שיש שם ככה איזה מישהו שאוסף אתכם, שמחזק אתכם, ששומר עליכם, כדי שתוכלו לעבור את התהליך גמילה. עכשיו, לא כולם חווים תסמיני גמילה מאוד קשים, ולפעמים במהלך הגמילה לא חווים את זה, אלא קצת אחרי, וזה בסדר. לזכור שזה חלק מהתסמיני גמילה, חלק מתופעות הלוואי של הפסקת הכדורים, וזה בסדר. כנראה שגם הפסיכיאטר ידריך אתכם שזה מה שהולך לקרות. ובנוסף, מה שחשוב לזכור, שזה רק חלק מתסמיני הגמילה. ולא לכולם יש אותם, אגב. לא לכולם יש אותם. אם אתם עושים את זה בהדרגתי על פי הוראות פסיכיאטר, יכול להיות שלא תחוו את התופעות גמילה האלה. סליחה. אוקיי, אז דבר הבא. בעצם השאלה הגדולה, האם החרדות והדיכאון יחזרו? אז אם הייתם בטיפול, ובמהלך הטיפול באמת פתרתם את הגורם של החרדות ואת הגורם של הדיכאון, והתחזקתם נפשית, כנראה שהחרדות והדיכאון לא יחזרו אחרי זה, כי באמת פתרתם אותם. אם לא הייתם בטיפול, כנראה שהחרדות והדיכאון יחזרו. והסיבה לכך היא בגלל שהכדורים הפסיכיאטריים לא פותרים את הבעיה, אלא הם פותרים את התסמינים. ולכן זה הגיוני שהחרדות והדיכאון יחזרו, כי הסיבה עדיין נשארה. לפעמים הסיבה היא תלוי משהו מסוים זמני. אני עכשיו בתקופה מאוד קשה ואני חווה חרדות ודיכאון, ואז אני לוקחת כדורים פסיכיאטריים, אני עוברת את התקופה הזאת, ואחרי שסיימתי עם התקופה הזאת ואני אפסיק את הכדורים, אז כנראה שאני לא אחווה יותר חרדה ודיכאון, בגלל שהחרדה והדיכאון תלויים בדבר הספציפי הזה שכבר עברתי אותו, הוא נגמר. הוא היה הסיבה. הזמן הזה, הלחץ הזה, התקופה הזו, התמודדתי עם איזה משהו מאוד קשה. לדוגמה גירושים. אחרי שעברתי את הגירושים, אולי אני כבר בזוגיות חדשה, אני אפסיק עם הכדורים, כנראה שהחרדה והדיכאון לא יחזרו. אם לחרדה ולדיכאון יש סיבה מסוימת, שזה יכול לשבת על חוסר ביטחון, על חשש איך יראו אותי, איך יסתכלו עליי חברתית, זה יכול לשבת על איזשהו זיכרון לא נעים, זה יכול לשבת על כל מיני דברים.
אצל כל אדם זה מאוד אינדיבידואלי. אף אחד לא יודע בעצמו על מה זה יושב. בשביל זה יש אנשי מקצוע. אנשים לפעמים אומרים לי, אבל אני לא יודע על מה זה יושב, מאיפה אני אמור לדעת על מה זה יושב? זה לא יושב על כלום, אין לי מושג. אני אומרת לו, למה שתדע? הרי אתה לא סובייקטיבי, אתה לא אובייקטיבי כלפי עצמך, אתה סובייקטיבי. כל דבר שתגיד, אתה תערער על זה, אתה בדיאלוג עם עצמך. אתה לא יכול, אתה חייב לצאת מהדבר הזה, ואתה חייב להיות בדיאלוג עם מישהו אחר. רק מישהו אחר יכול להסתכל ולראות מהצד על מה זה יושב, מאיפה מגיעה החרדה, מה הגורם לחרדה. ולכן, מי שנמצא במצב של חרדה, לא לחפש בעצמך. אין סיבה לחפש בעצמך על מה זה יושב. בשביל זה צריך בן אדם אחר שיסתכל, יבחן ויוכל להוביל אותך בתוך זה. לכן אני ממליצה לא לחפש לבד. לא צריך לחפש לבד. לכו לאיש מקצוע. מי שמתמודד עם חרדה ולוקח כדורים פסיכיאטריים ורוצה להפסיק עם הכדורים הפסיכיאטריים ולא הלך לטיפול, אני ממליצה קודם כל ללכת לטיפול. אפשר תוך כדי הטיפול גם ללכת לפסיכיאטר ולהפסיק את הכדורים הפסיכיאטריים, אבל עדיין, זאת אומרת, להישאר במסגרת של טיפול עד שבאמת מרגישים שזה נפתר, שהחרדה נפתרה, שהצלחתם למצוא ולהבין למה הייתה לכם חרדה, ממה הייתם כל כך חרדים ואיך להתמודד איתה. או הדיכאון, מה שלא היה שם, מה שלא גרם לזה בעצם, ולצאת גם איזה שהם כלים. איזה שהם כלים להתמודדות עם חרדה בעתיד. חרדה זו תחושה מאוד מאוד טבעית שאנחנו נחווה אותה במהלך החיים שלנו. גם אם אנחנו ניקח כדורים פסיכיאטריים, אנחנו עדיין נחווה חרדה במהלך החיים שלנו, כי חרדה זו תגובה טבעית לסכנה. ברגע שתת המודע שלנו מזהה סכנה, הוא מגיב, ואנחנו מרגישים את זה דרך חרדה. כשאין סכנה ממשית, אנחנו מרגישים את זה כהתקף חרדה. כשיש סכנה, אז אנחנו פועלים כדי לפתור את הסכנה. גם אנשים שלוקחים כדורים פסיכיאטריים, אפילו הם לוקחים את זה 10 שנים, הם יחוו כנראה באיזשהו שלב התקף חרדה, כי זו תגובה טבעית וזה בסדר. מה שאני ממליצה לכם זה במהלך הטיפול כן לקבל כלים כלשהם להתמודדות עם חרדה ועם התקפי חרדה, כדי שהחרדה לא תנהל אתכם. ברגע שהחרדה מנהלת אתכם, זה כבר נקרא הפרעת חרדה. זהו, אני מקווה שעניתי לכם על השאלה. אם יש לכם שאלות נוספות, כתבו לי כאן בתגובות ואני אענה לכם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק. וכמובן, אם עדיין לא נרשמתם כמנוי לערוץ, לחצו עכשיו על הכפתור, יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!